זה יראת שמיים. איך אפשר להתקרב אליה? יש סיכוי לאדם פשוט להגיע למדרגה כזאת. כל אחד יודע מה זה יראה. האמא אומרת לילד הקטן, אם עוד פעם אתה יושב על עדן החלון, אני מתאר לך סתירות. אז יש לו יראה. לחטוף סתירה. עכשיו יש, זה יראת העונש. אז יש אדם, יש לו יראת העונש מהקדוש ברוך. אתה תלך לגיהנום. ולא יהיה לך מה לאכול. יש יראה יותר גבוהה. יראת הרוממות. הוא עומד מול ריבונו של עולם. הוא מתמלא חרדת קודש. סיפרתי לכם, או לא, על הרב הזה. השרף. רבי יורי מסטרדיס, שחיפש רב. רב, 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 הגיע לרב אחד, התמלא חרדת קודש מפני הרב. זה יהיה הרב שלי. את השם לא חתם, אלוקיך עתירה, את לרבות תלמידי חכמים. אז אדם יש לו חרדת קודש מפני ריבונו שלנו. מכיר, גדלותו, חושב מריבונו שלנו. ואז הוא מתמלא יראה. זה יראת השם. כמובן יש מדרגות ביראת השם. יש סיכוי לאדם פשוט להגיע למדרגה זו. זה הסיכוי היחיד שיש בעולם. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. הכל, העולם מתחלק לשני חלקים. הכל יראת שמיים, הכל בידי שמיים. האם את חכמה במתמטיקה או לא, בידי שמיים. יהיה לך כסף או לא, בידי שמיים. תתחתני עם בחור נחמד או עוד יותר נחמד, בידי שמיים. תהיה עשירה או ענייה, בידי שמיים. בריאה או חולה בידי שמיים. הכל בידי שמיים. את יכולה לעבוד מהבוקר עד הערב, להפסיד כל הכסף. את יכולה לא לעבוד כלום ולהרוויח הרבה כסף. הכל בידי שמיים. חוץ מדבר אחד. יראת שמיים. זה הדבר היחיד שנמצא בידי אדם. אפשר לקרוא לזה במילים יותר מודרניות. בחירה חופשית. לכן זה בידי אדם. כמובן. לא בדילוג. לאט, לאט. כמו שאמרנו, ילד קטן. הוא יראה לקבל סתירה, הוא יראה שלא ייתנו לו שוקולדה, וכן הלאה. אדם יש לו יראת העונש, זה בסדר יראת העונש. כאן מצלמת מהירות, נוסע לאט. יראת העונש, בסדר גמור, מה הבעיה? אבל יש יראת הרוממות. עיין, עיני, מסילת ישרים, פרק, כף, כף דלת, על יראת השם, על יראת הרוממות. אבל הוא מדבר גם על זה בפרקים לפני כן. איך אדם מגיע ליראת השם? או שהוא מתדבק, את מתדבקת, וחברה שיש לה יראת השם, חברה טובה שלה, וזה זה מחלה מדבקת. מחלה טובה, כי חולת אהבה אני. או את לומדת ספרי יראת השם, יראת שמיים. כגון מסילת ישרים ואורחות צדיקים ושערי תשובה ואורות התשובה. מלא ספרים שמלמדים יראת השם. וחשבון נפש, יש לי יראת השם, אין לי יראת השם. וכן הלאה, לאט לאט, מאבק גדול, הכל בידי, שנאמר, מה השם דורש ממך, כי אם ליראה אותו. זה הדבר היחיד שהוא דורש. לא, ולא צריך לאכול כשר. מי שיש לו יראת השם, ממי לא אוכל כשר.